לילה טוב, אנחנו בטקט תפילות לרמח"ל, כדרכנו יום חמישי מאוחר. שמתי לכם קישור ללימוד לתשעה באב בעזרת השם ביום ראשון. זהו, קישור לשיעור זום. אל אחד יחיד ומיוחד, הרי אין תקווה לאדם אלא בך, שכן שמת אותו בתוך כל האויבים שהם חילות יצר הרע, שנאמר בהם צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. יש התמונה. שלום אנג'לה, איזה תמונה. הקדוש ברוך הוא בורא את האדם, שם אותו בתוך עולם עם התמודדויות מטורפות, והוא צריך לפנות אליו מתוך הבלגן הזה, ואנחנו לא נכנסים כרגע למה הוא היה צריך לשים אותו בתוך העולם הזה עם היצר הרע וההתמודדויות וכל הצרות וכל הדברים האלה. זה נושא אחר, אבל התמונה היא נכונה, שבעצם אין לנו תקווה אלא בו. הוא הרי ברא אותנו, שם אותנו פה בין כל האויבים. טוב, מתחילים להבין, כנראה כדי שנפנה אליו, אבל למה היה צריך את כל זה ו... למה אי אפשר בדרך יותר סימפטית, בסדר, זה כבר, פשוט צריך ללמוד קבלה. אבל, וגם אז, מבינים, לא מבינים, כן? משתדלים להבין לפחות. כיוונים להבין. אבל זו התמונה. הרי אין תקווה לאדם אלא בך, שכן, שמת אותו בתוך כל האויבים, שהם חילות יצר הרע, הרי הוא ברא אותם בעצמו, כן? שנאמר בהם צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. זה לא נגמר בזה, אבל למה בדיוק, איך זה עובד? ואתה שמת תפילה שהיא השכינה להיות מתעלה בה מכל האויבים. אבל זהו, הוא גם נתן לו את הקרש הצלה, את הגלגל הצלה בסיפור הזה, שזה התפילה. זאת אומרת, הוא ברא אותו, והוא מצפה שהוא יפנה אליו, שהאדם יפנה אליו בתוך כל הצרות האלה כדי שיציל אותו. איך? אז זה על ידי התפילה, שזה כמו הגלגל הצלה. ניסוח תפילה שהיא השכינה. כן? שכינה זה משהו, זה מילה. יש כמה מילים נרדפות כאלה שסובבות. זה סוד מסתורי כזה שאפשר, צריך לחשוב עליו כל החיים, אבל... שכינה זה מה שהקדוש ברוך הוא שוכן בעולם, זה קיבוץ כלל כל נשמות ישראל, כי נשמות ישראל הם חלק אלוה ממעל. זו הספירה העשירית שנקראת מלכות, שקשורה באמת להתגלות האלוהית מצידנו, איך שהיא מתגלה ממש ממש בתוכנו, והיא גם כינוי לתפילה עצמה. התפילה באה מהמלכות, היא קשורה לספירת המלכות. אפילו אפשר לדייק, יש עניין של תורה ותפילה שזה לא בדיוק אותו דבר. אגב, הספר הזה עושה בדיוק איזה חיבור מאוד מעניין בין תורה ותפילה, אבל תורה זה יותר קשור לתפארת, לבב של שם השם, ולא להי האחרונה. אבל התפילה היא ההי האחרונה, היא בחינת המלכות, היא בחינת השכינה. זו התפילה. אז זהו, אבל בכל אופן, מה שלא יהיה, התפילה זה הדבר שאיתו אנחנו יכולים להינצל. ואתה שמת תפילה שהיא השכינה, להיות מתעלה בה מכל האויבים, בדיוק כדי לצאת מתוך אותם האויבים שהוא ברא אותם, אבל בסדר, הוא ברא גם את הרפואה מהם, את ההצלה מהם. שנאמר, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. עוד פעם, יש כמה שמות קוד. בקבלה לבחינה הזאת שנקראת תפילה, שכינה, כנסת ישראל, זה אחד המילים, זה זאת. בזאת אני בוטח. מי זה זאת? זאת זו השכינה. בזאת, כאילו אלה דברים מפורסמים, ידועים, וחוזרים על עצמם המון המון בזוהר הקדוש, ובכתבי, בכל הכתבים של הקבלה. בזאת אני בוטח. אם אין, ומתי אני בוטח? אם תקום עליי מלחמה, וזו מלחמת היצר, מלחמת האויבים, והיצר, שזה בעצם צדדים של אותו עניין. אם אין תפילה נשמעת, מה מקווה נשאר לבני אדם, או מה תקווה, אני חושב, לראות איזה שיבוש שם כנראה, מה תקווה נשאר לבני אדם, הלא אתה אל אמת,
וזה העומד אפילו בזמן החושך והצרה. מה באמת נמצא גם בזמן החושך והצרה? שמי שקורא אותך באמת, לא תשוב תפילתו ריקם, בכמה כוח שאתה נותן בכנפיים שלה. הדימוי של השכינה היא של כנפיים, ייצור כאילו בעל כנפיים, כי הוא צריך לעלות, הוא עולה למעלה. בכנפיים שלה, לעלות כנשר זה לגבך. הציור הוא של כנפי נשרים, זה תמיד הכנפיים הכי רציניות. שלא יוכל שום אחד להגיע אליה, שהיא מתעלה מכל מיני קטרוגים. זו התמונה. התמונה שאנחנו בתוך הבוץ, כולל בוץ שאנחנו בעצמנו מביאים על עצמנו, ולכן יש עלינו קטרוגים, כאילו אתם לא בסדר. אבל מה לעשות? למרות שאנחנו לא בסדר, אנחנו מתפללים, וזה כן משתחרר, כמו איזה בלון כזה, משתחרר מתוך הכדור פורח כזה, משתחרר, או נשר, באמת, משתחרר מתוך הבוץ הזה. והם מנסים, הרעים, הבד גייז, לתפוס אותה, אבל היא מחומקת להם. שלא יוכל שום אחד להגיע אליה, שהיא מתעלה מכל מיני קטרוגים, כנשר זה שמתרומם מכל החיצים, כמו שמאוד מאוד קשה לקלוע בנשר בחץ. ומיהו התפילה שמסתלקת יותר? איזה תפילה, אז מתברר שיש כמה סוגי תפילה, איזה סוג של תפילה הכי עולה כמו רקטה? תפילה היוצאת בכיווי. זה אחד המפתחות של הספר הזה, לכן כל התפילות מסתיימות בלישועתך קיוויתי אדוני. האופטימיות, התקווה, כי יש כנראה כל מיני סוגי תפילות, אבל תקווה כזאת, תפילה כזאת שהיא באה מתוך תקווה, אבל לא רק זה, כנראה שהיא גם עוסקת בתקווה וגם מצהירה לקדוש ברוך הוא שמקווים לו, יש בה כנראה סגולה מאוד חזקה. זה אפשר להגיד אולי באמת אחד, אמרתי את זה פעם שנייה, באמת אחד המפתחות של הספר, אולי אחד התגליות של הרמח"ל. מכל הלימוד שלו, מכל הרוח הקודש שלו, שיש עניין גדול שאנחנו נתפלל בעניין של אנחנו מקווים לך. אנחנו, כלומר, לא מתייאשים ממך. אופטימיות. איזו ומי הוא התפילה שמסתלקת, מסתלקת יותר משהו סליק, זה הרבה פעמים מופיע בספר, להסתלק, שזה בעצם ערבוב של עברית וארמית, כי בעברית להסתלק זה ללכת, אבל בארמית להסתלק זה לעלות. שמסתלקת יותר, שעולה יותר, תפילה היוצאת בכיווי, שכל שאר התפילות מתייגעות בדרך, ונאמר בהם אשר קרחה בדרך ואתה עייף ויגע. מדהים, כלומר, באמת ההוצאה מהקשר, או הפירוש המאוד מפתיע הזה שהפסוק הזה על זה מדבר, כשמדובר על חולשה של ישראל שבה תוקף עמלק את עם ישראל, שזה יסוד כל הרע. אז הפירוש הוא מביא פה שזה מדבר חוץ מהפשט, שזה ממש היינו עייפים וכולי, זה עניין של תפילות עייפות, תפילות בלי כיווי. אבל התפילה עולה בכיווי, בא, מה נאמר בא? וקויה אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר, כיונה כתוב שם אני חושב. זהו, פסוק בישעיהו, שמי שמקווה לשם, מקבל, מי שמתחזק כאילו, ומקווה לשם, מקבל עוד חיזוק, מקבל חיזוק נוסף, מקבל החלפת כוח, עוד יותר התחזקות. זה הולך כנראה באיזה מין קווה אל השם, חזק ויאמץ לי בחבר קווה אל השם. אופס, יצא לי עכשיו פסוק בעצמי. כן? זה פסוק, כאילו, שהוא לא מביא אותו פה. אבל זה בדיוק זה. שתקווה, כיווי, תקווה, כיווי, תקווה, תקווה חיזוק, תקווה חיזוק, תקווה חיזוק. זה הולך, זה נהיה כמו כדור שלג של אופטימיות ושל כוח של תפילה. וקויה אדוני יחליפו כוח יעלו עבר ולא יעפו. הרי בכיווי זה אנו מעלים התפילה לפניך, ואתה קבל אותה באמת שלא תשוב ריקם מלפניך לשנתך קיוויתי אדוני. תפילה נפלאה בעיני, באמת. יש לי איזה ציור נוקב מאוד של המצב של האדם, ולחלוטין שמה שיכול להציל אותו זה רק תפילה, ואיזו תפילה? תפילה בכיווי. תודה שהייתם איתנו, ו...
אני אזכיר עוד פעם, יום ראשון בעזרת השם, לימוד בזום בדברים המותרים בתשעה באב, ואם יבוא המשיח, אז בעזרת השם, לימודים שקשורים לזה, לא חסר מה ללמוד. אז שיעור בזום ב-11:30 בבוקר מיום ראשון, הקישור למטה, לילה טוב.